אתה יכול להסביר לנו למה? אתה יכול להסביר לנו למה? אתה יכול להסביר לנו למה, אליעד? אתה מוכן להסביר לנו למה? אני מכריז על התנהלות בלתי חוקית. איך? מדרכה! מדרכה! גם לא על המדרכה. שימוש במכת"זית וכינון ישיר ופחות מ-30 מטר. השתגעתם לגמרי. סכנת חיים, שימוש במכת"זית וכינון ישיר ופחות מ-30 מטר הוא סכנת חיים. השתגעו לגמרי. כן, כן, מדרכה. אני ממש לא מקנא בך על מה שאת צריכה לעשות. השתגעו לגמרי. משטרת ישראל השתגעה סופית. בושה! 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 השתגעתם. Yeah.